גם אני דיברתי, ודיברתי דווקא בהקשר לאבו גוש, ששם יש ויכוח, צ'רקסים וצ'צ'נים בנו מסגד ברגע שהחליטו שהם צ'צ'נים, אבל זה לא מה שמשנה אותם. עכשיו אני רוצה להתחיל עם משפט שקראתי לא מזמן. המשפט שכתבו צ'רקסים עצמם. יש לנו עבר מפואר, יש לנו עבר די צנוע, ויש לנו עתיד לא ידוע. עכשיו, תקופת הנביאים נגמרה, ואני גם לא יכולה לגלות עתידות גם אתם כנראה, אבל אפשר לדבר על העבר ואפשר לדבר על העבר שלהם. אז קודם כל, אני רוצה לדבר על זה, איך, בעצם איפה הם נמצאים. פה בכפר הזה, בכפר ריחני, נמצאים 4,000 צ'רקסים סך הכל. בכפר קמה, בכפר ריחניה, נמצאים 400 צ'רקסים. 4,000, צ'רקסים סך הכל. יש צ'רקסים, ועכשיו אתם תעקבו אחרי מה שאני אומרת, כי אני אשאל שאלה. יש צ'רקסים כמו 180,000, אבל עוד פעם, במקומות שונים, מספרים שונים, אז אל תרשמו בדיוק ואל תזכרו את זה בעל פה. 180,000 בירדן, איפה שכתוב 120,000. יש במצרים, יש צ'רקסים בטורקיה, יש צ'רקסים בבלקנים, יש צ'רקסים בהרבה הרבה מקומות. המדינות שאני הזכרתי עכשיו, הם היו פעם בתוך מה? אימפריה עות'מאנית. עכשיו, אז זה אומר שצ'רקסים הגיעו לפה לא כאילו, לא ביחד עם עליות, נכון? לא ביחד עם איזשהו רעיון לבנות פה מדינה, או שחיכו למשיח. הם הגיעו לפה, כי פה הייתה אימפריה עות'מאנית. אז כדי לקום מהמקום שהם גרים, לעבור למקום אחר, איפה ש... כאילו, במקום אחר, צריך דחיפה ומשיכה, נכון? צריכה סיבה. צריכה להיות סיבה, והסיבה הייתה מלחמת קווקז. הסיבה הייתה מלחמת קווקז, שהיא, מלחמת קווקז הראשונה התחילה בעצם, אפשר להגיד, במאה ה-15, ומלחמת קווקז אחרונה וקשה, לפי כמה מקורות התחילה ב-1817, לפי מקורות אחרים 1821, ונגמרה ב-1864. מי נגד מי? בעצם, הבאתי לכם כמה דברים. כן, שלחתי ממש מהכיס. ומה שהבאתי לכם שתי מפות. זה מפה שרואה את האולם ב... זה מפה של אולם הגדול. זה בעצם כל כדור הארץ נכנס, אני עכשיו אגיד לכם את המפה, אבל היא כתובה ברוסית, ומי שרוצה אחר כך בעבירה יותר אינטימית, אני אקרא לכם מה כתוב פה, אבל זו מפה, וזה כמו מתמטיקה, נכון? אפשר לדמיין מה יש שם. אז מה שפה הקפתי בעיגול זה אימפריה עות'מאנית, היא דומה לאות ריש ואות חטא בצבע חום, על ידה הדבר הירוק הזה, הענק, שישית מכל יבשת העולם, זה אימפריה רוסית. דרך אגב, מה שנשאר ממנה, כי הייתה ברית המועצות, קצת גדלה, ושעוד פעם מצמצמה, היא עוד פעם היא כזאת, זו מפת העולם. גם היום מבחינת רוסיה. אז צ'רקסים ישבו ממש פה, על שפת, קרוב לשפת ים השחור, וזה נקרא צפון הקווקז. אני מסבירה את המפה, כאילו נותנת לכם, ואני ממשיכה לדבר. ומצד שני, אני בכוונה, זה בגדול, וזה מפה, זה שתי מפות האלו, הן בעצם שנות 70 של מאה 19. גם זו וגם זו, זה פשוט בסובייטית, וזו באנגלית, ופה בגדול אנחנו רואים את האימפריה העות'מאנית, ופה האזור הזה, עם אימפריה העות'מאנית, אימפריה העות'מאנית, ופה האזור הזה שאני הקפתי בגול כזה, כתבתי סוצ'י. למה כתבתי סוצ'י? כי אתם עכשיו שומעים אולימפיאדה סוצ'י. אם אני רוצה לעוף משם למקום שגרו צ'רקסים, זה ממש ממש קרוב. אם לנסוע, כי יש פה רכס הרי קווקז, שנקודה הכי גבוהה שם לברוס 5,600 מטר, משהו כזה. כן. אז זה יותר 500 קמ,
האווירה ואתם תסתכלו על שתי מפות. אז אני רוצה להבין שהם היו ממש ממש רחקן, הוא היה פרברים, הוא היה פרברים של אימפריה רוסית, ובאיזושהי תקופה הוא הפך לפרברים של אימפריה עותמאנית. אבל, וכשהוא הפך לפרברים של עותמאנים, היו שם פרסים, היו שם מילו היה, הם התחילו להתאסלם. להתאסלם הם התחילו במאה ה-16, ותהליך נמשך עד מאה ה-19. ומלחמות הקווקז, רוסיה נלחמה נגד קווקזים, הצ'רקסים היו כוח הכי חזק. צריך להבין את האופי של האנשים. הם בעצם אנשים עם דם מאוד מאוד חם, אנשי קווקז עם דם מאוד מאוד חם, אבל עם אופי מאופק. בסדר? אז הם לוחמים אידיאליים, ודרך אגב, איך הם נראו באותה רגע, באותו זמן? הרי געש, בקיצור. כן, דם חם ואופי מאופק. כן, תסתכלו, וכך הם נראו במאה ה-19, זה גבר ואישה. אני חושבת שגם תמונה מדברת על עצמה, מדברת על כבוד לנשים, נכון? באותו גובה, קצת קדימה, לא משהו מאחור, לא יושבת פה, לא עם היד ככה על הכתף. יש המון פסיכולוגיה באותה תמונה, ויש כבוד לנשים, אצל צ'רקסים. אבל מה, הם לחמו עם רוסיה, אבל למרות שהם לחמו עם רוסיה, רוסים, בעצם לקחו מהם את הבגדים, הם היו צ'רקסים, הם רחמו על הסוסים, הם היו פרשים, היה להם צבא פרשים, צבא פרשים, ורוסים אימצו את הבגד שלהם כבגד לפרשים רוסים, דרך אגב, כי זה היה מאוד מאוד נוח, אפשר היה לשים אבק שריפה בתוך הכיסים. שהיה, אבל צריכה, צריכה. ומצד שני, זו תמונה מדברת. מה אתם רואים פה? ירון? סובייטים. סובייטים. אתם רואים פוטין הסובייטים, אתם רואים שכן שלנו מלך עבדאללה, ואיפה הם נמצאים, ופה עומדים שני צ'רקסים. זה אנשי משמר של עבדאללה. נכון? אז הם הגיעו גם לעבדאללה, אמרתי, בגלל אותן מלחמות, נכון? אמרתי לכם, אני חוזרת עוד פעם למלחמה, הייתה מלחמה, נמשכה המון המון שנים. צ'רקסים, בזמן, בשנת 1964 מלחמה נגמרה. 1864 מלחמה נגמרה, כתוצאה מזו שנהרג מנהיג שהוא בעצם ריכז את כל הצ'רקסים, את כל הצ'צ'נים, את כל הדגסטנים. יש שם עוד כמה עמים שנלחמו נגד צבא הרוסית, והם הפסידו בקרב, כמו שירון אומר, מקום שני. הגיעו למקום שני, ולא הייתה להם ברירה פשוט לצאת מאזור צפון הקווקז, והם יצאו והתיישבו באימפריה העות'מאנית. עוד פעם, היום אנחנו נראה לי נגענו בעניין הזה. שהם לא התיישבו בהתחלה במקום המרכזי, הם התיישבו גם על פרברים, כי היה להם אופי לחמני, אז שמו אותם במקום שהם יוכלו לתפקד כבופר נגד הכוחות אויבים שיושבים בצדדים בפרברים האימפריה. אז אני רוצה לחזור רק לאותו משפט שהתחלתי איתו. היה להם עבר מפואר, יש להם עתיד די צנוע, ולי נראה שיש, סליחה, עובד די צנוע, ולי נראה שיש להם עתיד. למה? כי הרבה מאלו שהגיעו לפה, הם עברו את תהליך הרביזציה. הם לא כל כך עברו אותו, הם עדיין שומרים על האופי שלהם ועל האותנטיות שלהם. וזה שיש להם מוזיאון, שהוא מוזיאון אתנוגרפיה, ששם הם שומרים ושם הם מראים לילדים של הכפר, לילדים שבאים לפה, באים לצ'רקסים, איך הם חיו במשך הדורות, זה שומר עליהם. גם השפה. גם השפה. ושתי מילים השפה שואלים אותי, לפעמים אני יכולה לקרוא מה שהם כותבים. אני יכולה לקרוא את האותיות, את הטקסט עצמו אני לא יכולה, למה? משנת 36 הם משתמשים בכתב קירילי. למרות שאלו כבר עזבו,
הייתה תקופה שהם כתבו בטורקית העתיקה, אחר כך אתם יודעים שהטורקים הם עברו לכתב לטיני, הם עברו ביחד איתם, בקיצור סיפור, ובסופו של דבר עברו לקירילית. ועוד אולי נקודה אחת, אחרי שבתקופת הפרסטרויקה בשנות ה-90 פתאום נפתח להם חלון דלת לצ'רקסים שחיים שם ברוסיה עדיין, יש להם שם אוטונומיה עם עיר ברנלצ'יק, כמות לא גדולה של אנשים, ובגדול אפשר להגיד שצ'רקסים נאמנים לאותם מדינות שהם גרים בהם, ומסתדרים יפה עם אוכלוסייה, וגם אותם. תודה רבה. כמשוב אנחנו נסתפק במחיאות כפיים, כי מחכים כבר במוזיאון, אבל אולי נאמר כל הכבוד על מבנה, על חיוניות שתפסה את כולנו, עם הפתיחה הזו שנשדרה גם לסוף כמסגרת. וטוב, זה ממש שוב כל הכבוד, ואולי אחר כך אם נמצא את הזמן אולי נדבר גם בדרך הזו. אי אפשר כבר אחרי מה שאמרת, מה אני יותר אכנס, יאללה, בואו. איך נראה?